צהריים טובים לכולם, אני רעות ואני הרבנית שלכם להיום. גיא, קיו. קרן ואלי היקרים, התכנסנו כאן היום, משפחה, חברים ורבנית, כדי לחלוק איתכם את היום המיוחד הזה, היום בו אתם מתאחדים ומכריזים שאתם מוכנים לחיות יחד, אחד עם השני, באושר ובעוני, בשמחה ובכאב, בעצבות ובאושר. לפני שנתחיל בטקס הקידושין, שתו מעט מכוס הוודקה הזו. כפי שנאמר, יין משמח לבב אנוש, וודקה רדבול נותנת בראש. לחיים. צמידים בבקשה. הצמידים האלה הם סמל הברית שביניכם, ולמעגל החיים אשר תספרו סביבכם. את הצמידים הכין לדקלה, והמון אהבה אליכם. שווים פרוטה הצמידים? שווים. אלי וקרן, תחזיקו בבקשה את הצמידים אחד של השני וחזרו אחריי. סימני כחותם על ידך. סימני כחותם על ידך. כחותם על זרועך. כחותם על זרועך. זרועך. כי יצא מכל אהבת אמת. אתם מקודשים? הכנו לכם 7 ברכות למזל טוב, שהראשונים שעלו ויברכו זה ההורים עזרא ויהודית שמש. עינת שעומדת כאן היא זאתי שאחראית על הזיווג הזה. על העינה! רווקים ונואשים היא הבן אדם לדבר איתו, לא נאשים, לא שיתים נאשים. היא כתבה משהו שעומר יקריא לנו. חגיגת אהבה. בצק חילו ממולא בשר, מעל נוטף רוטב צהוב. לא תמצאו כאן כינורות וזיקוקים, גם לא סמלת קצפת מעוטרת בשושנים, לא גלים מתנפצים על רגע מסגד יפואי. כאן יש פרחים, שקטים על כל שולחן, חופה בתפירה עדינה, חבר סוחב גיטרה בין העצים. כאן יש רק אהבה. טוב. אין לי מילים לתאר את השמחה שיש בי על שאני משולבת בתוך סיפור חייכם, רק אציין את האושר שיש כששני חברים יקרים מוצאים את דרכם אחד אל השני. מזל טוב, אוהבת מאוד. הבאה בתור לברך זו דקלה שהכינה גם צמידים וגם את הברכה. כן, ואלי אהובים, אני זוכרת את הפעם הראשונה שסיפרתי קרן על אלי, הבחור החדש, עליו ועלייך, ועל התחושות שממלאות אותך כשאתם יחד. אני זוכרת את עצמי יושבת באינטרנט קפה בברלין, קוראת את המייל המתרגש וחושבת לעצמי, וואו, מה קרה לקרן? הרי כבר שמעתי ממך פעמים רבות מילים מאוהבות, אבל לא כאלו. בפעם הזאת ממש הרגשתי את המילים שלך קורנות אור. הרגשתי שאת בהתעוררות אמיתית, שמשהו במפגש שלכם מצית לך את הלב. כנראה שמשהו מהתחושות המוזרות האלו היה בכל זאת נכון. אותו משהו הזה שגורם לגבר ואישה לדעת שהם ביחד לכל החיים. אני מאחלת לכם, יקרים שלי, שתדעו להתמזג זו בזה, אך גם לתת לרוח לחולל בינותיכם. שתדעו להקשיב האחד לשנייה, גם בלא מילים, הקשבה שבלב. שתדעו לתמוך האחד בתמיכתה של השנייה, ובה בעת להזין את אדמתכם שלכם. שתמשיכו לבנות, להגשים, להקים משפחה, ולשמור על אותה כלילות ושמחת חיים שקורנת מכם.
ושתחושות של שמחה ואושר אמיתי ילוו את דרככם וישתתפו בצמיחתכם. באהבה גדולה גדולה. עומר, אתה יכול לאחוז בחופה? אבא שלי, אני גם כן אגיד כמה מילים? לא התכוננתי, לא הכנתי נאום, אבל קודם כל באמת, מזל טוב לזוג הצעיר והנחמד. אני לא רוצה להגיד את המילה, איך שראינו את קרן, ישר נדלקנו עליה בפעם הראשונה, מבט ראשון. גם אני. מה שאני מוכן זה להגיש לכם שיר. אוקיי, אבל תשימו לב למילים, כי זה קצת די מתאים, כן? אני לא יודע כך אנגלית, אבל אתם תתרגמו את זה לעברית. My holy sunshine, you are sunshine. You make me happy and I pray. I never know how much I love you. Please don't take my sunshine away. My holy sunshine.